יודע מה טוב בשבילי, שיר ישראלי זה השיר שלי. שיהיה עם גיטרות, שיהיה עם דרבוקות, מערבית מזרחית, העיקר בעברית. אני יודע מה טוב בשבילי, שיר ישראלי זה השיר שלי. כשזה משלנו זה אומר לי יותר, הארץ הזאת, השפה שאני מדבר, יוצא מהלב שמח כואב, שיר ישראלי זה מה שאני אוהב. אני יודע מה טוב בשבילי, שיר ישראלי זה שיר שלי. שיר ישראלי עם של זיכרונות, שיר הנושא של שבוע הזמר הישראלי, אלי לוזון, ירדן נערזי, מיקה קרני ויוני רואה. העיבוד של יוני רואה ודורון פיקר. Oh!
השמחות, ולאחר הפרסומות, שרית חדד תראה לכולם, כמו שאומר ראש הממשלה. בגלל זה רצו להקים שם מרכז גמילה, והתושבים באזור לא הסכימו, אז הנרקומנים החליטו לצאת להפגנה. הם רצו להפגין בבניין ראש העיר, אבל מהסוטול הם עמדו בבניין שעולים חדשים. עמדו שם כל היום ככה. ראש העיר! תרד ימניה! תרד ימניה! ראש העיר מניאק! אחרי כמה שעות יצא עולה חדש מהחלון, מסכן, השתגע. אומר להם, שטור השיר, עולים חדשים. הוא מסתכל עליו ככה. אל תשחק אותה רוסיה, מניה. אני שאלתי אותו שאלה תמימה, באמת תמימה, תראה מה קיבלנו. יש לך מזל שעצרתי. זה גם מה שקורה לך בשאלות אישיות, שלפעמים זה בא לך ככה. כן. שאלות אישיות למי שלא מאזין, אין כמעט מי שלא מאזין בגלי צהל. שיושבים כאן, החבר'ה האלה שיושבים כאן, תשמעי, שבי כאן, אז הנה את יושבת.
תדעי לך שהחבר'ה האלה שיושבים כאן אומרים היא ענקית, נכון? הנה הביאו. אהבה, עם שרית חדד, ים של אהבה, בבקשה. עם פריצות מהחדר שינה, זה גדול, זה גדול. אבל באמת, אני רוצה לשיר לך שיר עכשיו. אה, באמת? כן, ועכשיו. ואין לי זמן! רוץ קצת עם זה, רוץ עם זה טיפה לכאן, זה חשוב לי שזה יהיה כאן. כשנולד כבר אמרו הוא אחר, כה יפה, גם חכם ומוכשר. עכשיו, רגע, אני אגיד לך מתי דניאל מתוק שלי. עכשיו,
לאבא שלי יש סולם, ברייטינג עולה לשמיים, לאבא שונה מכולם, תמיד מוחאים לו כפיים, ואבא שלי הוא ראשון בבידור, קרחת עשר הוא באמצע שידור, כי אבא שלי הוא יפה ונועד, כי אבא שלי הוא דודו תורה. אני מסתכל עליך. אתה לא קולט בכלל כלום. דודו, אני חייב לומר לך, אני יודע שאני לא קולט ואף אחד לא קולט כנראה, אבל העיניים שלך מסגירות את מה שעובר עליך. וכל הרעיון הזה, כל הרעיון הזה עבר מאלף עתיו, בראשה, ביוזמתה, בביצועה של ציפי, היא ארגנה הכל. אנחנו הקפדנו שהילדים רוצים והאימהות רוצות והכל בסדר, ולא להביך אף אחד. וזה לא, אני לא אומר את זה עכשיו, אני אומר את זה בהתרגשות, כי אני רואה את העיניים שלך. אתה לא מבין כלום, הוא לא דיבר איתי ארבעה חודשים. הוא היה איתי ברוגז. הוא היה איתי ברוגז. הוא לא רצה לראות אותי ארבעה חודשים. והוא פתאום בא עכשיו. טוב, והוא היה אצלי אתמול. לא אמר כלום. ולא אמר כלום, זה בן שבע. הוא עבד עם אלדד שרים שלנו ועם כל הילדים. ילדים, מה דעתכם? יש מחר בית ספר, נכון? אז בואו. תודה רבה לילדים של דודו טופז, תודה רבה. תודה רבה, אתם יכולים, אין בעיה, המון המון תודה. זה גולו, אתה מחזיק את גולו עוד, לא? לא נעשה שום בדיחה על זה. איך עשית את זה? לא אני, אמרתי... אני לא הצלחתי לחבר ביניהם שנים. שנים. אתה לא מבין. ציפי. זה שתי אמהות שונות. ציפי, אחת והיחיד. ואני ניסיתי לחבר ביניהם, ואני אמרתי, אני אוהב אתכם אותו דבר, אני... משוגע על שניכם, אני לא איש של נישואין, אני לא איש של משפחה, זה לא אני, אני לא יכול. אני משוגע, אני כמו, לא יודע. והם אוהבים אותי, אני אוהב אותם, זה הרבה יותר מאהבה, זה כזה כמו שאבא שלי אהב אותי. ענק. אבל אני לא שפוי. אני לא יכול להיות איש משפחה. לא, לא מסוגל. והנה פתאום אתה יצא... בואו נעצור בנקודה הזו, ונפנה לחבורה הזאת, לאגף הזה של התוכנית. אתה יכול להירגע בינתיים, ואנחנו נחזור יותר מאוחר אליכם ואליך. גם אנחנו צריכים להירגע מה... אתם צריכים להירגע? היינו על הסף פשוט, באמת, זה היה... מרגש. על היסטור. באמת מרגש. טוב, אז לקחו אוויר, כי אנחנו רוצים להביא עכשיו לקהל שלנו שיר חדש שלכם. והפעם... והפעם... שיר מהדיסק החדש. שיר מהדיסק החדש שיוצא בראשון השביעי, טייק וואן. עומד על צוק. עומד על צוק, מילים מייל דסר, מחנה על שחר. אנחנו מתנצלים לפני השניים הנוספים שלא נמצאים איתנו כאן בתוך המעגל, אבל הם כבר היו במעגל. ואני רק אומר לכם, באמת כל הכבוד שאתם לא רק שורדים, אלא אתם מובילים, למרות כל מה שקורה, למרות ההצלחה המאוד גדולה של להקת עדן, ואתם מובילים. אנחנו ממשיכים לצעוד, זה מה שחשוב. ועובדים קשה, המון, והמון. לקהל העיד על זה כשנכנסת לאולפן. להקת היי פייב.
אני נושך ואני בועט, אני נושך. לא מבין, לא מוכן, נגמר לי הזמן. לא חולם, לא נרדם, נגמר לי הזמן. אולי אני סתם מת עצום, אולי כל העולם עסוק, אבל אני אלך, אני מוכן. אולי אני סתם בחוץ, אולי כל העולם עסוק, אבל אני אלך רחוק מכאן. נמאס מלחשות שולות לכולם, כי כל יום שעובר נהיה מאוחר. כי כל יום שעובר נהיה מאוחר. לא מבין, לא מוכן, נגמר לי הזמן. לא חולה, לא נרדם, נגמר לי הזמן. אולי אני סתם בן עצוב, אולי כל העולם עסוק, אבל אני הולך, אני מוכן. אולי אני סתם בן עצוב, אולי כל העולם עסוק, אבל אני הולך רחוק מכאן. להקת היי פייב, תודה רבה, תודה רבה להקת היי פייב. ולאחר הפרסומות, בק... של כוח מבין בשחורה
Thank you.
שיר מתוך מוריס. מתוך מוריס. אתה על המחשב? בימים.
קינו אדום ירמס שם במולה ניצבים ומילואים
לעשות את המורים הקים חווה יפה לעננים באתי לעולם לא שאלו את בי מה בקש הוא מחפש טיבי באתי לעולם הכל הקיים וכמו כולם אני רק בן אדם עייף ומאושר רק עולה עידן, שבחלוף עשור ולמרות המשברים, רק השתבחת. ואולה מגדיאל, חיים משה, שנותן חיזוק לאחותו. בוא. לא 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 היפים היו אותם ימים לא מתראים וגם לא מדברים חבל לשכוח מנסה וזה
מאוד קשה. בלילות לידי מלא פחדים, לחשוב שאת נמצאת עם אחרים. עצוב, מתי אותך אראה, חשכה הדרך שלי יפנה. להיות איתך בכל דקה ורק תתני לי, אני נשמע אוהב נורא ענק, הגילי ואז נוכל לפרוס כנף אל החלום, ספרתי יום ביום. להיות איתך בכל דקה ורק תתני לי, אני נשבע, אוהב נורא, נחפיני ואז נוכל לפרוס כנף אל החלום, ספרתי יום ביום. נחלים אליי תחזרו, ספינתי בים גלים ניצו ארוס, הולך לי ובוהה, מולי האופק משתנה. אוניות אותו בלב נפרס, רחובל פותח עוד נפרס, גשור, מתי אותך אראה, רק חזרי ואש דן. אוהב נורא נחתי, ואז נוכל לפרוס כנף אל החלום, ספרתי יום ביום. להיות איתך בכל דקה ורק תתני, אני נשבע אוהב נורא נחתי, ואז נוכל ספרתי יום ביום. תודה לשניכם, חיים, אתה תשאיר לי. אני נורא נורא לחוץ, אני נורא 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 לחוץ. עוד מעט יום הבחירות ואני לא יודע במה לבחור. קבעתי עם חבר שלי מומו שיבוא אליי הביתה לראות את התשדירים של התעמולה, אבל איפה הוא? לא רואים אותו, לא שומעים אותו, מה איתו?
גם אני נורא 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 לחוץ. אני בדרך לחבר שלי ומרוב לחץ, אני לא מוצא את הבית. זה הבית? יאללה. אני אצלצל בפעמון. קלינג לונג, רגע, בכלל מרוקאי. שכחש, שכחש. כנראה זהו, אני אסתכל דרך העינית. עכשיו הוא יראה אותי דרך העינית. מה זה, הוא נורא מכוער ככה. גם ככה הוא נורא מכוער. אלן מומו! אלן פנצי! איפה יודלה? בונה, בן אדם, כבר 8:30, אתה מולה מתחילה! אתה רציני? ודאי! יש לדיק את הטלוויזיה! אז הטלוויזיה לא נדלקת לי! אתה רציני? ודאי! מה אני עושה עכשיו? איך אני אראה את התשדירת? איך אני יודע מה לבחור בבחירות אם אני לא אראה את התשדירים של התעמולה? רגע, אבל גם ככה כל יום זה אותו דבר, לא? אז מה? אתה צריך לראות את זה כל יום, אחרת זה לא עושה לך את השטיפת מוח! רגע, יש לי רעיון ענק, בנצי! אני מכיר את התעמולה בעל פה, אני אדגים לך! אתה רציני? בוודאי! מומו, אתה חבר אמיתי! תודה רבה לך. אני חבר אמיתי, אה? אתה חבר אמיתי, מומו, תודה. מה שהוא לא יודע, שאני שכבתי עם אשתו. אתה יודע שאני ואשתי התגרשנו. אני נורא מצטער לשמוע. טוב, הייתה לה מחלת מין קשה. אני נורא מצטער לשמוע! אוקיי, שים לב. אני מציג בפניך את התעמולה, ואתה מנחש איזו מפלגה זאת, אוקיי? שים לב, מפלגה ראשונה. ישראל רוצה שינוי. דורון מזר. רגע אחת. ישראל רוצה שינוי. אהוד. בניי. אהוד. מנור. אהוד. דיאלן. מה קרה לך? תגיד לי. מפלגה הבאה, שים לב טוב. נתניהו, עושים שלום בטוח. מה זה, מה זה? זה ישן, זה תשדיר לפני 3 שנים. אז מה, גם ככה הוא לא עשה מאז כלום. אתה רציני. אוקיי, מפלגה הבאה. אוקיי, מפלגה הבאה, שים לב טוב. המפלגה הבאה הולכת ככה. המפלגה הבאה היא של עמיר פרץ. אבל לא יכול לעשות לך אותה פה. למה? כי זה מתחיל בכיתובית שאומרת מי שמרוויח מעל 100,000 שקל בחודש מתבקש לא לצפות את התשדיר הזה. דודו, צא החוצה. אוקיי, רגע, אנחנו לחוצים. לא, אנחנו לחוצים. רגע, מפלגה הבאה, שים לב טוב. איזו מפלגה זאת? אינוודא פרשס קונטרול? נייף, אינוודא פרנס קונטרול. יפה. מה קשור פרנס? לא יודע, בטברנה שמעון פרנס קונטרול. נו, הלאה. אוקיי, מפלגה הבאה, שים לב טוב איזו מפלגה זאת. אוקיי. זה שס! אריה דרעי זכאי! אריה דרעי זכאי? זכאי לשיחת טלפון אחת בחודש. אוקיי, אוקיי, אוקיי. מפלגה הבאה, מפלגה הבאה. אוקיי, מפלגה הבאה. איזו מפלגה זאת מתחיל במם? שים לב טוב. אוקיי, אוקיי, פרצופים מתחלפים, אוקיי. הקליפ של מייקל ג'קסון. רש אחרי המם. אוקיי, מרוקו. מרקש? מרשמלו. מרשמלו? מרשמלו? מם, רש וצדי. מטלנס! בוא לא, ממש אידיוט! אז תן לי עוד אותיות! אין עוד אותיות, יש רק מרץ! אפשר לקנות אותו טבעי? בוא לא, ממש ממש אידיוט! תן לי משהו קל! שים לב, משהו ממש ממש קל, שים לב טוב. איזו מפלגה זו? המפדל נותנים את השמה למדינה. המפדל... מרץ! תגיד לי, מה קרה לך? לקחת עלי ירוק? תגיד לי, מה קרה לך? בנצי, תירגע שנייה אחת. התעמולה הזאת שיגעה אותך לגמרי שיגעה אותך. תרגיש טוב, תנוח, תנשום טוב ותגיד לי, למי אתה הולך להצביע? למי אתה הולך להצביע? אני לא יודע. ואתה לא לחוץ? נורא לחוץ. אתה יודע מה? תבוא אליי מחר, נראה ביחד את השירים של התעמולה, אני אעזור לך להחליט. אתה רציני! ודאי! בנצי, אתה חבר אמיתי. הוא לא יודע ששכבתי עם אחותו. דרך אגב, סיפרת לך מה עם אח שלי? חשבתי שיש לך רק אחות. זהו, שאח שלי עשה ניתוח לשינוי מין. אתה רציני! אני אתקדם יחדיו
המשותף ובשעה הכי יפה היא עוזבת ובוכה היא אורזת מזוודה מתקבלת ואותי היא לא רוצה כי פגעתי בה נורא היא סיכוי קטן ולחיי אחרת וכולכם שרים ביחד ראש או יד צעד וצעד מתקדם יחדם אל אותו שביל המשותף Thank you.